ממש כשהשחר מתחיל להפציע בחושך אחרון, רועי מדווח לי בקשר שהוא נתקל מאחור. מרחביה למעשה יוצא יחד עם אחות שלו באיגוף לכיוון נקודת המחבלים. שם הוא נתקל בחומה ולמעשה הוא נפגע. קליין לוקח כוח נוסף ויוצא לכיוון מרחביה כדי לחלץ אותו. כשקליין נכנס פנימה הוא מזהה את מרחביה פצוע. שניים או שלושה לוחמים שנמצאים לידו פותחים אלונקה ושמים את עמיחי על האלונקה. תוך כדי שהם מרימים את האלונקה נזרק רימון לכיוון הכוח. רועי מזהה את הרימון הזה, קופץ עליו. בהחלטה של אלפית שנייה, הוא פשוט קופץ על הרימון, נפגע ממנו. מצליח ככה להציל את אלה שהיו לידו והרימו בדיוק את האלונקה. פתאום אני זוכר שמה ישראל כזה, בכוונה. כאילו, שמה ישראל, השם, אלוקנו, השם, אחד. ככה ממש בכוונה, כאילו... ממש כמו בסיפורים. כשהוא היה כאן, באותו יום שישי, ואנחנו נפרדנו ממנו, כמו תמיד אמרנו, כמו שנפרדים תמיד ממנו, נשיקה על הלחי ותשמור על עצמך. ומשום מה, אני זוכר שהוספתי את המילים, תשמור גם על החיילים שלך.